אנחנו אקולייף באקו 99 FM, אבי נוסבר מוציא ספרון חדש, ממש עם תחילת השנה החדשה, ועכשיו הוא צועד על השטיח הירוק שלנו. ועכשיו, השטיח הירוק. כן, אז לרגל הספרון החדש שלך, ספר סטטוס, שמסכם את השנה האחרונה דרך הסטטוסים שלך בפייסבוק, הזמנו אותך לענות על השאלון המהיר שלנו. שלום, אבי נוסבאום. היי, מה העניינים? נורא נחמד פה על השטיח. נכון. כן, תעבירו שואב אבל, כי דרכו הרבה אנשים ולא ניקו פה כבר תקופה. זה נכון. נעשה את זה במיוחד בשבילך. אנחנו רוצים לשאול אותך כמה שאלות מהירות. האם אתה מוכן? יאללה, שוט. יאללה. אז מה זה בשבילך פייסבוק? פייסבוק, אני חושב, זה הסיבה שעבודה של שעה לוקחת לי 4 שעות, בגדול. כמו כולם. מה הסטטוס שאתה הכי מחובר אליו? האמת שזה תמיד הסטטוס האחרון. הסטטוס האחרון שאני מעלה, תמיד אותו אני הכי אוהב, עד היום שלמחרת. אז מה העלית היום? עכשיו העליתי, האמריקאים והרוסים הגיעו להסכם, אסד התפרק מרצונו מהנשק הכימי, עוד הוחלט על ההסכם תפקח פיית השיניים. יפה. זה שישע אותי בבוקר, כן. אז מה? אני תמיד אוהב את מה שהעליתי באותו יום. ממה אתה לא יכול להיפרד? מהבת שלי, בת שנה, קוראים לה גיא, היא מקסימה. היא גם התחילה לקרוא לי אבא עכשיו, זה נורא מרגש. זה היה, אגב, יותר מרגש אם היא לא הייתה קוראת אבא גם לאופניים שלה, לכלבה שלנו ולמעלית, אבל בעיקרון... זה יעבור לה מתישהו, ובסופו של דבר רק אתה תישאר. זה שלב, הם בוגעים, נכון. מה הדבר הידידותי ביותר שאתה עושה למען הסביבה? פה הבת שלי, כל מה שאנחנו עושים לאמבטיה, זה אמבטיה פלסטיק הזו, עם רגליים, שצריך לרוקן לה את המים. אז אני מרוקן אותם לתוך המשפך שאני משקה איתו את הציצים בגינה, בעדנית. מעולה. כן, זה גם כיף, זה גם טוב לסביבה, אני גם היחיד בעולם שיש לו בזיליקום בריח של קמיל בלו, שזה נהדר. סטטוסים ירוקים אתה כותב? הייתה לו מזמן איזו ידיעה שממש בקרוב יתחילו בייצור המוני של מכונית שנוסעת על אנרגיית השמש. כן. אז כתבתי שזה מעולה כי לא נצטרך לשלם שום דבר חוץ מתמלוגים ליער לפיד שכידוע השמש זורחת לו מהתחת, אבל חוץ מזה... ראיתי את הסטטוס הזה, האמת. אז הנה, את רואה? כן. בבקשה. מה הדבר הכי מוזר שאומרים לך ברחוב? מלא יציאות מצחיקות. מישהו פעם אחת שאל אותי, תגיד, אתה זה אתה? לא, לו, אני כן? זה אתה. אז הוא אמר לי, וואלה, איך הולך עם הסטנדאפות? שזה לדעתי יעשי. ואיך באמת הולך עם הסטנדאפות? הולך לא רע, הולך כיף, יש הופעות כל הזמן, יש החודש גם, ב-27 בגבעתיים וב-28 בארצליה. אם לא היית סטנדאפיסט, מה כן היית? אני מניח שדוגמת תחתונים, הייתי רוצה להצחיק אנשים בכל מקרה. יפה. מה מפחיד אותך? חתול בחדר זבל. אין דבר יותר מפחיד בעולם כולו. זה נכון, נכון. אתה יורד? נכון, נכון. ואז יצא לך חתול בגודל של ספה, הוא דופק לך מבט כזה, איזה מיהו, איזה מיהו, זה מבט של שים את השקית וצא בשקט. מה החלום שלך? במישור הקטן יש אחד עם מפוח אלים כזה, את מכירה? כל בוקר ב7, מתחיל פה, מתחת לחלון. עכשיו זה מעצבן, כי זה בדיוק השעה שאני חוזר לישון אחרי שהילדה מתעוררת ב6, ואז הוא בא. עם החלום שלי, שהוא יחזור הביתה בסוף היום עבודה, ויגלה שחברת חשמל החליטו להציב לו גנרטור בסלון. נראה לי שכל תושבי תל אביב מאחלים את זה לא לאיש עם המפוח. ואני חייבת לשאול אותך, כאיש שעוסק בסטנדאפות, למה דווקא החלטת לאגד את הסטטוסים שלך בפייסבוק לספר? האמת שזה היה רעיון של המנהל האישי שלי, שהוא גם חבר. ישבנו באיזה סתם כזה שיחה, אז הוא אמר לי, אתה יודע, אני נורא מצחיק אותי הסטטוסים שלך, אתה אשכרה צריך לעשות מזה ספר. הוא אמר את זה כזה בתור בדיחה כזו. ואתה לא מבין צחוק? לא, אמרתי לו, בוא נגיד, זה לא הרעיון הכי גרוע שהיה לך נגיד. אז הוא נדלק על זה, אמר, אתה יודע, בוא נעשה את זה בשביל הכיף, וזה נורא מגניב, והפתיע שגם כאילו, זה משהו שעשינו ככה בשביל הכיף, בשביל המגניב שבזה, וזה עובד, אנשים אוהבים, יש תגובות טובות, זה משמח, זה נעים ונחמד. ותגיד, זה מסורת? עכשיו כל שנה, עכשיו כל שנה אנחנו נקבל ספר סטטוס כזה לסיכום השנה של אבי נוסבאום? תראי, מה שמגניב בזה, זה סיכום, אם אתה לא קורא חדשות, זה כאילו סיכום חדשותי של כל מה שקרה, או גם אתה קורא. זה מבצע חצי יותר. תזכורת למה שקרה יום אחד בשנה, כל יום כאילו. אבל אני לא יודע, בואי נראה, בינתיים זה נראה נחמד, יש תגובות טובות. אולי הספר הבא נעשה אלבום תמונות מהאינסטגרם, נראה לאן איזה. טוב, אז אם בשנה הבאה תחליט להוציא עוד אחד כזה, אז דבר איתנו. בסדר, נעשה את זה. מעולה, אבי נוסבאום, שיהיה בהצלחה עם הספר, ובהצלחה עם הסטנדאפות כמובן. ביי, ביי, חגים שמחים. חגים שמחים.